חשבת פעם איך המכשיר הזה עושה לנו את החיים נוחים יותר? נניח נתקעתי בלי ארנק. אני יכול להוציא כסף באמצעות האפליקציה בלי כרטיס. או כשמאיר הגנן מתקשר להזכיר בנוגע לחוב. אני מחפש באנשי הקשר. מאיר נייד, מאיר נייד חדש, מאיר נייד הכי חדש. הופ! והכסף עבר. אני יכול להפקיד צ'קים, לנהל את תקציב החופשה בחול, את החשבון שלי, לפעול בשוק ההון, כל זה באפליקציות. סליחה? נסחפתי. הצטרפו גם אתם ליותר ממיליון וחצי לקוחות שיכולים לענות ממגוון אפליקציות מתקדמות. מובילים טכנולוגית בשבילך. בנק הפועלים.